אקולייף. אז מזג האוויר הסוער הביא בסוף השבוע לפינוי חי בר יוטבתא. שלום לזוהר בן שטרית, מנהל חי בר יוטבתא, צהריים טובים. צהריים טובים, מה שלומך? בסדר גמור, מה שלומך? עכשיו משתפר מרגע לרגע. זה משמח אותנו לשמוע. גם אצלכם קרס החשמל ביום חמישי? כן, יום חמישי בלילה, מהקור, התחיל פה האוויר ממש לקפוא, הגענו לשש מעלות בלילה. והיינו צריכים ממש לפעול את כל החיות, אין לנו תרפצת למקומות יותר בטוחים, גם פחדנו שיגיע לפה גם הגשם, למרות שהוא חלף עלינו, אבל הקור ממש השפיע, הפיל לנו את כל החשמל בו בלילה. לאן פיניתם את בעלי החיים? אלינו אותם, האמת, לתוך דירות, גם לדירות שאנחנו גרים פה, וגם לכלובים סגורים מיוחדים שבנינו, שהכנו בעוד מועד לקראת החורף. והיה להם חמים ונעים? מאוד טוב מאוד. ומה שלומם עכשיו? כרגע הכל בסדר, בדיוק היום התחלנו עכשיו להחזיר אותם לתאים למטה. עשינו גם למטה עכשיו בתים חדשים, הבאתי בן אדם חשמלאי שעזר לנו פה מאוד בהתנדבות, ועשה לי חשמל גם למטה, עשה לי עכשיו קצת שיהיה להם חימום, שיהיה להם יותר נוח. אז מה עם בעלי החיים בשטח החייבר? בשטח החייבר כרגע הם שורדים, הם נראים... קודם כל הם הרבה יותר קשירים, יש להם גם שטח הרבה יותר גדול ויש להם אזורים שהם יכולים להסתתר, עצים גדולים. בכלובים חסר להם את זה, אז אנחנו יותר מתערבים. אז אנחנו קודם כל נאחל להם שיהיה להם חורף חמים ונעים, וגם נעדכן שמגן החיות התנך נמסר לנו שיש להם נזקים קשים לצמחייה, ופלמינגו אחד מת מקריסת עץ, אבל בסך הכל החיות מקבלות את הטיפול הראוי, מחממים אותם, המטפלים קצת סובלים מהקור, ואנחנו מקווים שבאמת בכל גני החיות ובכל המקומות שבהם נמצאים בעלי חיים שמטופלים יחממו אותם וידאגו להם ושהם יעברו את החורף זה בשלום, ואנחנו כמובן נמשיך ונעקוב. זוהר בן שטרית, מנהל חי בר יוטבתא, תודה רבה לך, ותמסור דש חם לחיות. תודה רבה לכם על ההתחשבות. להתראות, ואנחנו, הסופה אמנם מאחורינו, אבל כאן אפילו יש קצת שמש מחוץ לחלון, למרות שמאוד מאוד קר עדיין. אני שמעתי כבר לא מעט אנשים שמנצלים את היום הזה ויוצפים להסתכל ולראות את השיטפונות השוצפים וקוצפים בנחלים, אז אנחנו עכשיו רוצים לראות איך להישמר, ואולי בכלל לא כדאי להגיע בזמן הזה למקומות האלה. שלום ליוסי פרידמן, מנהל אגף בטיחות ברשות הטבע והגנים, צהריים טובים. שלום וברכה, צהריים טובים. מה שלומך? צהריים מצוינים למאזינים, שיהיה להם חמים ונעים, אז תגיד, אתה אומר לצאת לטבע או לחכות עם זה קצת? אני מבקש להמתין עם זה קצת, אני רוצה לספר בכמה מילים על הפעילות שלנו מיד אחרי מערכות מזג אוויר גשומות ומושלגות, בוודאי אחרי מערכת כזו, על פי נועל קבוע שאנחנו פועלים לפיו כבר הרבה שנים, מיד כשמתאפשר, פקחי הרשות מבצעים בדיקה של המסלולים המסומנים בתחום שמורות טבע וגנים לאומיים, באזורים שבהם ירדו משקעים רבים, לבקרת הנזקים, לראות מה מצב השבילים, אם השביל תקין, אם הוא ניזוק, אם התכסה בבוץ, אולי הסימון נעלם בקטעים מסוימים וצריך חידוש, בודקים את מצב המעקות, ידיות אחיזה ב... מסלולים אתגריים, סולמות, סחף בקטעי שבילים ודרכי 4x4 לרכב, מצב השילוט, כל הדברים האלה ניזוקים כתוצאה ממזג אוויר הסוער, לעתים. בנוסף לזה טרסות, מבנים ומתקנים חקלאיים עתיקים שסמוכים למסלול, במידה והמצב שלהם מחמיר, האם זה כן. השינוי של המצב שלהם עלול או עשוי לסכן את המטיילים בשביל הסמוך. אז אתה אומר שזה מאוד מסוכן ולא לצאת בהחלט. עכשיו למקומות האלה שיש בהם שיטפונות. תחכו בהחלט. קצת. בהחלט. בנוסף לזה, חל איסור מוחלט להיכנס לנחלים זורמים ברכב וברכב, ברגל וברכב, סליחה. מדובר בסכנת חיים ממשית, עד לירידת המפלס למצב שניתן לראות את הקרקע באופן ברור ושלא מסכן את המטייל. המים שזורמים בנחלים חזקים איתנו פי כמה, כן. ואין שום סיבה לבדוק את העניין הזה. כן. בואו תראו את... בסך הכל אנחנו רוצים, כמו שנהוג לומר, לחזור בסיום הטיול הביתה בשלום. אפשר ליהנות, להתעלם, להתרגש מהמראה החריג של כמות המים הבלתי רגילה, במיוחד במדבר, אבל גם באזורים אחרים, עם מרחק בטוח, ולא להסתכן.
אז בואו תחכו קצת, אל תצאו עכשיו, זה יכול לסכן חיים באמת, אין שום סיבה ללכת לראות שיטפון אם זה יכול לסכן את החיים שלכם. אפשר להגיע למקומות שבהם ניתן לנסוע בכבישים, במקום שהוא פתוח, שהמשטרה מאפשרת תנועה למרחק בטוח מאפיק הנחל, בלי להתקרב ובלי להסתכן. בהחלט אפשר לטייל במקומות שבהם מזג אוויר כרגע הוא טוב, במקומות שבהם אין סכנה לנסיעה, אבל להימנע מסיכונים מיותרים, לא להתקרב לנחלים זורמים. אז בוא נגיד פשוט שמי שרוצה לצאת ולטייל בטבע ולראות את השיטפונות, תתעדכנו אם זה בטוח או לא, ובכל מקרה אל תתקרבו יותר מדי. בהחלט, ובעניין של ההתעדכנות אני מזמין את הציבור להתקשר למוקד המידע של הרשות בחיוג מקוצר כוכבית 3639, ואו באתר האינטרנט של הרשות שאנחנו משתדלים לעדכן אותה עד כמה שניתן. מצוין. אז באמת תעשו את זה ואל תצאו לשטח כשאתם לא לגמרי מוכנים, ותשמרו על עצמכם. יוסי פרידמן, מנהל אגף בטיחות ברשות הטבע והגנים, תודה רבה לך. תודה לכם. להתראות. להתראות.